כמה רק על עצמי, למי שלא מכיר אותי. שמי חגי, חגי שטרן. אני גר פה בשכונת הדר בחיפה, ממש כמה בתים מכאן, ברחוב פבזנר. גר בחיפה כבר כמעט 6 שנים. אני שייך פה לקהילה שנקראת הגרעין התורני בהדר, קהילה נפלאה שבא לעשות טוב לשכונה, שכונה שאנחנו נדבר עליה, הייתה בעבר פערה של חיפה. באה להפיץ אור של חסד, אור של תורה, אור של דברים טובים. ולפני 3 שנים הקמתי פרויקט שנקרא חיפה הסיפור היהודי, שהמטרה של הפרויקט הזה זה להכיר לקהל הרחב את ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה, שזו היסטוריה שפחות באה לידי ביטוי בהרבה מאוד ציורים שנערכים בעיר, שזה בעיקר סביב מושבה גרמנית, הגנים הבאים, סטלה מריס וכדומה, למי שמכיר. הסיפור היהודי והציוני של חיפה פחות הגיע לידי ביטוי, וזו המטרה של הפרויקט הזה, ולכן אנחנו פה עכשיו, כחלק מהרצון שלי להכיר לכמה שיותר אנשים את הסיפור. אז אני רוצה להתחיל מכמה מילים כלליות. זה אולי ככה, שמעתם את זה אתמול ממי שהיה אצל דניאל, על חיפה, ואז אנחנו קצת נתחיל לדבר גם על הדר. חיפה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, הוקמה בסביבות 1760-1761. אני לא מדבר על תקופות עתיקות יותר, על חיפה עתיקה, זה סיפור אחר לגמרי. אני מדבר על חיפה שהוקמה באזור העיר התחתית של היום, הקים אותה בדואי בשם דאיר אל עומר. ככה הייתה נראית בסביבות שנת 1800, זה ציור של העיר, עיר מוקפת חומה על שפת הים. רגע, כולם יראו, אל דאגה. זה ציור של העיר שצויר בשנת 1800, כמה שנים אחרי הקמת העיר, על ידי דאיר אל עומר, שהוא בעצם מקים אותה כדי שתהווה את עיר הנמל של אקו, היא תשמש בתור מקום לפרוק בו סחורות ולהגיע לאקו. כן, אין בעיה. בשמחה רבה, תודה רבה. בהתחלה מדובר על עיר קטנה, מאוד לא מפותחת, כפר קטן ודי עלוב, אבל החל מאמצע פחות או יותר המאה ה-19, העיר הזאת הולכת גדלה, הולכת ומתפתחת, מגיעים אליה תושבים חדשים, היא גדלה, היא כבר מתפשטת על רכס הכרמל. במתחילת המאה ה-20 נבנית ברכבת שמובילה סחורות מהחורן לחיפה ומשם לשאר ארצות העולם. אחרי מלחמת העולם הראשונה, כשהבריטים מגיעים לכאן וחובשים את חיפה, הם הופכים אותה מבחינתם לעיר המרכזית שלהם בצפון הארץ. הם מקימים כאן כמובן את נמל חיפה בשנות ה-30, הופכים אותה לעיר מאוד מאוד גדולה, לבירת הצפון אפשר להגיד, וחיפה נהפכת לעיר מאוד מפותחת. באפריל 1948, ממש לפני חודש, 22 באפריל, יוצאים כוחות חטיבת כרמלי וחובשים את חיפה. והשאלה היא, איזה עיר חטיבת כרמלי כובשת? כובשת עיר לא יהודית, עיר מעורבת, עיר ערבית? איזה עיר הייתה כאן שחטיבת כרמלי כובשת אותה ב-1948, ועוד זה עוד לפני קום המדינה? אז כדי להבין את זה, וכאן אנחנו נכנסים לתחילת הסיור שלנו, מעיר מעורבת לעיר עברית, אנחנו צריכים לחזור עוד פעם אחורה. ואני חוזר לשנת 1875, זה השנה שבה פחות או יותר אנחנו יודעים בצורה די מדויקת כמה תושבים יש בחיפה ואיזה סגנון האוכלוסייה. בשנת 1875 יש בחיפה 4,000 איש, רובם, כמו שאמרתי, בעיר התחתית, שם הוקמה העיר. 1,000 מהם יהודים. 1,000 מהם יהודים. זאת אומרת, רבע מתושבי העיר הם יהודים, שזה מהווה גידול די רציני. עד אז יהודים היו כמה עשרות משפחות, אם לא פחות. זה ב-1875. אני קצת מתקדם הלאה. ערב מלחמת העולם הראשונה, 1914, יש בחיפה 11,000 אנשים, שמתוכם מתוכם 3,000 יהודים. אוקיי? קצת יותר מרבע, קצת עלינו. נתקדם הלאה, ערב מלחמת העולם השנייה, ב-1938, פתאום יש בחיפה 103,000 תושבים, שמתוכם 54,000 יהודים. זאת אומרת, שהם עברו את החצי. מ-3,000 יהודים, ל-54,000 יהודים, בין שתי מלחמות העולם. מה קורה כאן בין חיפה, בין שתי מלחמות העולם? בין שתי מלחמות העולם, בין מלחמת העולם הראשונה לשנייה, מוקמות השכונות היהודיות של חיפה. מוקמת שכונת הדר הכרמל שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שכונת מרכז הכרמל, שכונת נווה שאנן, שכונת בת גלים ושכונת אחוזה. זה השכונות היהודיות הוותיקות
של חיפה. כשבאדר הכרמל, שנה אחרי שהיא הוקמה, יהיה 5% מהיהודים שגרים בחיפה גרים באדר הכרמל, מיעוט זעיר. אבל בערב מלחמת העולם השנייה, שיש כבר רוב יהודי בחיפה, 73% מהיהודים של חיפה כבר גרים באדר. זאת אומרת שרוב, רוב מוחלט של יהודי העיר גרים כאן בשכונה. הם עלו מלמטה למעלה. גם מלמטה למעלה וגם ממקומות אחרים, אנחנו נדבר על זה, גם מבחוץ, בעיקר מבחוץ. זאת אומרת שלשכונה הזאת, ב-1948 זה כבר 74% מהיהודים בחיפה גרים באדר, זאת אומרת שהשכונה הזאת היא השכונה המרכזית שהופכת את חיפה מעיר עם מיעוט יהודי קטן מאוד לעיר בעל רוב יהודי, עדיין קטן, כן, אבל רוב יהודי. באמת השאלה שתלווה אותנו לאורך הסיור זה איך השכונה הזאת עשתה את זה? מה מיוחד בשכונה הזו שמשכה אליה כל כך הרבה יהודים שרוב מוחלט של אוכלוסייה יהודית בחיפה גרה כאן? אז בואו רגע נדבר על השכונה. איך הוקמה השכונה ומה הסיפור שלה? שוב אנחנו נחזור אחורה. זה כבר עזר שהשתמשת בו רבות, אז אני ככה מצטער על מצבו. וגם זה גם תמונות קטנות, אבל לפחות תראו את זה באופן סכמטי. בואו נתאר שהבריסטול הירוק הזה זה הר הכרמל, כן, בצבע ירוק. הר הירוק כל ימות השנה. מתחת כמובן, מתחת לכרמל נמצא הים. ואמרנו שב-1761 מקים דייר אל עומר את חיפה, כאן ממש על שפת הים. שוב התמונה הקטנה, וזאת תמונה שהראיתי לכם קודם בגדול. באמצע המאה ה-19 מתחיל תהליך שקורה בכל הארץ, לא רק בחיפה, של יציאה מהחומות, יציאה מחומות העיר. זה מתחיל בעיקר בשכונות הערביות של חיפה, שכונת ואדי סליב, נמצאת כאן בצד הזה של העיר התחתית, ושכונת ואדי נפנס בצד השני, בעצם שני ודיות משני הצדים של העיר התחתית, מחוץ לחומות העיר. וזה הסיפור של השכונות הערביות. ב-1891 יוצאת קבוצה של יהודים שעד אז גרה בתוך החומות של העיר התחתית, שהחומות, השכונה של היהודים נקראת אז חארת אל יהוד, מי שאתמול יכול שכבר שמע על זה, זה השכונה היהודית בתוך חומות העיר, יוצאת קבוצה של יהודים שגרה בתוך השכונה היהודית בתוך העיר התחתית ומקימה שכונה חדשה מחוץ לחומות העיר. השכונה הזאת, זה קורה ב-1891, השכונה הזאת נקראת הדר הכרמל. אבל לא מדובר על הדר הכרמל שאנחנו נמצאים בה עכשיו. זה שכונה אחרת לגמרי, למי שמכיר את חיפה זה נמצא ברחובות של היום, רחוב אבן גבירול ורחוב יהודה הלוי, מתחת לרחוב השומר. זה האזור של אותה שכונת הדר הכרמל. למה לא מכירים אותה היום? כי נקרא בערבית ארד אל יהוד. ארד אל יהוד, אדמת היהודים. וככה כולם קראו לה, אף אחד לא זכר שקוראים לה גם הדר הכרמל. זה השכונה היהודית הראשונה מחוץ לחומות העיר, 1891. מתחת לרחוב, הרבה מתחת לרחוב ילג. כן, הרבה מתחת לילג. לא. עוד. זה, כן, יותר מזרחית. לכיוון הצ'ק פוסט. זה השכונה היהודית הראשונה. אבל גם היא, כמו השכונה היהודית בעיר התחתית, גם היא שכונה קטנה. רוב היהודים שגרים בה זה יהודים עניים, ושכונה מאוד לא מפותחת. ב-1907, קבוצה של יהודים יחסית עמידים, שבראשם עומד שבתאי לוי, לימים ראש העיר היהודי של חיפה, מקימים אגודה, שנקראת אגודת אחים, ומקימים שכונה יהודית חדשה על הכרמל. לא מתחת, כמו שהיה עד עכשיו, על השטח המישורי, אלא ממש על ההר. השכונה הזאת נקראת שכונת הרצליה. נמצאת כאן מעל ואדי נסנס, רחוב הרצליה שבתאי לוי של היום. כן, נמצאת כאן מעל ואדי נסנס, מעל העיר התחתית. וזה בעצם השכונה היהודית הראשונה על הכרמל. כלומר, לא באזור המישורי, אלא על ההר, שכונת הרצליה. הבטיחו לה, חזו לה גדות ונצורות, קראו לה אחוזת בית. למי שיודע, ב-1909, כשהוקמה השכונה, גם הוקמה אחוזת בית מחוץ לעיר יפו, שהפכה לימים לעיר תל אביב. זה מה שהיה באופן מקביל אותו רעיון, להקים שכונה חדשה שתהיה מחוץ לעיר הערבית לחיפה. היא לא כל כך הצליחה. עד מלחמת העולם הראשונה, יש בה 12 בתים, לא יותר, לא הצליחו לגדול, לא הצליחו להביא משפחות, נשארו שכונה קטנה, מצומצמת, לא הצליחו להתרחב. זה ב-1909 הוקמה השכונה, שכונת הרצליה. ב-1908, שנה לפני שמוקמת שכונת הרצליה, מחליטים להקים בחיפה מוסד אקדמי ראשון בארץ ישראל. שמו בהתחלה טכניקום, לאחר מכן הטכניון. עוד לא הוקם, רק התחילו לרכוש את הקרקעות שעליה
יקימו את המוסד הזה. מה זה המוסד הזה? למה דווקא בחיפה? נדבר כבר שנגיע לשם. אבל החליטו. לאחר שקנו, רכשו את האדמות, הגיע לכאן ארתור רופין, גואל... מה זה? 1908 קנו את הקרקעות. כי ב-24 רק חנכו. ב-25, אבל כן, אבל נכון. אנחנו נדבר על זה. נכון, זה רק רכשו את הקרקע, עוד לא הקימו את זה. אבל אחרי שרוכשים את הקרקע, ארתור רופין, אחד מגדולי גואלי הקרקעות בארץ ישראל, חושש מאוד ש... ערבים יקנו את האדמות שמסביב לטכניון ובעצם תיווצר שכונה ערבית מסביב לטכניון והם מאוד לא רצו את זה ולכן הוא מקים חברה לנכסי דלון הידי בארץ ישראל לאחר מכן מתאחדת עם חברת הכשרת היישוב והם מתחילים לרכוש קרקעות מסביב לטכניון ועד מלחמת העולם הראשונה הם מצליחים לרכוש את כל הקרקעות שוב למי שמכיר את חיפה רוכשים את הריבוע שבין רחוב בלפור ושמריהו לוין עד האזור הזה של רחוב ארלוזורוב שנמצא כאן מצד ימין שלי, שמאל שלכם ומרחוב הרצל שנמצא מתחתנו למעלה עד הר, שוב עד רחוב ארלוזורוב שזה רחוב שהוא באלכסון ולכן עד עליו רכשו את כל הריבוע הזה, רכשו את הקרקעות אחרי שרוכשים את הקרקעות מתחילים למכור אותם ליהודים בהתחלה זה בעיקר אנשי העלייה השנייה, סוחרים, פועלים, כל מיני אנשים כאלה לאחר מכן גם מתחילים לקום אגודות של יהודים שמתאגדות בתור אגודה ורוכשים ביחד את הקרקעות. האגודה הראשונה ב-1912, האגודה שנקראת אגודת נחלה, שהם רוכשים קרקע באזור רחוב מיכאל של היום, אז זה היה רחוב תבור. רוכשים את הקרקע הזאת, וכן האזור הזה גם נקרא נחלה, בעבר. הם גם רוכשים את הקרקע הזאת ורוכשים מספר קרקעות באזור שקנתה חברת הכשרת היישוב. עוד לא בונים בתים, רק קרקעות. מתחילה מלחמת העולם הראשונה, כל העסק פה נעצר, נתקע, לא בונים בתים. אחרי מלחמת העולם הראשונה, מתחילים להגיע לכאן יהודים שרכשו לפני המלחמה את הקרקעות, ומתחילים לבנות כאן בתים. לא שכונה מאורגנת, לא שכונה מסודרת, פשוט באים לבד ובונים בתים. זה נקרא אז ארמונות בשממה, בתים גדולים, אנשים עשירים, בתים רחבי ידיים. מקימים אותם באזור, עיקר הבתים התרכזו סביב האזור שבו נקנתה הקרקע לטכניון. אנשים עמידים, אנשים עמידים שבורגנים, מה זה? כספים שהגיעו מאירופה? לא, לא, היו כספים שלהם, היו אנשים עשירים כשלעצמם. מדבר עליהם קצת, משפחת איטין ומשפחות נוספות, משפחות יהודיות עשירות כאן בחיפה. מה זה? המוכרים, זה ערבים או טורקים? המוכרים שמכרו לחברת הכשרת היישוב במקור, זה היו או ערבים או גרמנים שהגיעו מהמושבה טמפלרית והקרקעות היו שייכים להם. או ערבים, כן, ערבים טורקים וכדומה. אחרי זה היהודים שקנו, כבר קנו את זה מחברת הכשרת היישוב. אוקיי? השירים האלה, כן. זה, היה להם מפעלים פה, ממה הכסף? אז חלקם, אז כן, חלקם היו מפעלים מקומיים, חלקם הגיעו כסף מאירופה, היו עסקים כאלה ואחרים. והאוסף הזה של הבתים, האוסף הזה של הבתים שהיה בעיקר סביב האזור, הקרקע של הטכניון, נקראת שכונת הטכניקום. שכונת הטכניקום בעצם נמצאת ממש כאן ליד, ליד שכונת הרצליה. אוקיי? נמצאת כאן, וכאן בעצם, זה בעצם השכונה של אותם אנשים עמידים, יהודים עמידים, שהתחילו לבנות כאן בתים. עוד לא שכונה. אוקיי? בוא כבר נשים כאן את הטכניון עצמו, למרות שהוא רק עוד לא התחיל לפעול, אבל זה היה המיקום שלו. וזהו. עכשיו ב-1920, שנתיים אחרי המלחמה, מגיעה לכאן אגודה חדשה עם רעיון מהפכני. האגודה נקראת אגודת מצפה, שהרעיון של האגודה הזאת זה לאחד את כל הבתים שיש כאן, את אותם ארמונות בשממה, שכונת הטכניקום, שכונת הרצליה, לאחד את כולם למסגרת יישובית אחת, למסגרת אחת מוניציפלית, עם ועד, שהוא בעצם להקים שכונה חדשה. אגודת נקראת מצפה, אגודה של סוחרים ותיקים מחיפה, היא מקימה את הבתים שלה ברחובות הלל ומסדה של היום, אנחנו גם נהיה קצת מתחת לאותם רחובות, מתחילים להקים שם את הבתים שלהם, וזה האידיאל שלהם, השאיפה שלהם, להקים מסגרת יישובית לכל אוסף הבתים שנמצא כאן. זה לא עובד להם. למה זה לא עובד להם? כי שנה לאחר מכן, ב-1921, מחליט ארתור רופין להקים ועד. להקים ועד חדש שלא קשור למצפה, והוועד הזה הוא זה שיאגד סביבו את כל אותם אנשים שהתחילו לגור כאן, שכבר בערך כ-200 משפחות שגרות כאן. הוועד הזה מתכנס ב-9 במרץ 1921, מחליטים להקים את הוועד, ובעצם ברגע הזה שהוקם הוועד, הוקמה שכונת הדר.
בעצם רק דירה, כי עד עכשיו זה היה אוסף של בתים, הוועד הזה הגיע אותם לתור שכונה. הם מקימים ועדה שבוחרת שם לאותה שכונה, הם מחליטים לקרוא לשכונה הזאת הדר הכרמל, בגלל פסוק מישעיהו, שהולך ככה, פרוח תפרח ותגל, אף גילת ורנן, כבוד הלבנון ניתן לה, הדר הכרמל והשרון, הם העירו כבוד השם, הדר אלוקינו. והפסוק הזה לוקחים את השם הדר הכרמל, הם שכחו שכבר הייתה שכונה שקראו לה הדר הכרמל, בהר דל יהוד, כי כולם פקעו לה הר דל יהוד, ולכן השם נשכח, ולכן קראו לה שכונה הדר הכרמל, בלי קשר לאותה שכונה, שנמצאת פחות או יותר, איפה שאנחנו נמצאים היום, בצד השני של הטכניון, מוזיאון המדע התקשורת. כך בעצם הוקמת השכונה. כן. היא כוללת בתוכה את שכונת הטכניקום, היא לא כוללת את שכונת הרצליה, זה כבר כאן הייתה מסגרת נפרדת, והיא כוללת את אותם תושבים שהתאגדו לאגודות והקימו כאן בתים. שכונת אגודת מצפה שרצה בעצמה להקים שכונה, היא רצה זאת להקים את השכונה, בהתחלה באמת לא משתפת פעולה עם ועד הדר הכרמל, אנחנו לא קשורים, סליחה, אנחנו השכונה ולא אתם. וזה לא הולך להם, הם לא מקבלים תקציבים ממוסדות היישוב היהודי, כי הכל הולך להדר הכרמל, הם לא מקבלים מים מהבארות שחפרו כאן, כי הם לא שייכים לוועד, עד שהם בסוף נכנעים, נמחקים ומתאחדים בתוך ועד הדר הכרמל. הוועד הזה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, הוועד הזה סולל כבישים בשכונה, הוועד הזה מתכנן את השכונה, המהנדס שתכנן את השכונה היה ריכרד קאופמן, שתכנן אותה בצורה יחסית חדשנית לאותם זמנים, זה נקרא עיר גנים. עיר גנים, הכוונה זה פרוור שסמוך לעיר הגדולה, שבנוי בצורה של רחובות אורכים ורחובות רחובים שמחברים בין רחובות האורך, שכונה עם שטחים פתוחים גדולים יחסית, וכמו שאמרתי, פרוור ליד העיר הגדולה, זה הרעיון של עיר גנים, זה הרעיון של ריכרד קאופמן, וזה מה שמקדמים ועד הדר הכרמל. אז הם מתכננים את השכונה. השכונה 1921, אז הוא קם ועד. עכשיו, יש קשר לרחביה ולארגן? כן, אותו רעיון, אותו רעיון של ארגנים. זה אותו מהנדס? אני חושב שכן, אני לא בקיא. אותו דבר אחד, זה רק מיכל קאופמן. כן. אני רק אסיים, בסדר? נסיים ואז אני אתן לך. אז הוועד גם סולל את הכבישים, גם מתכנן את השכונה, גם דואג לאספקת המים, גם גובה מיסים. רגע, איפה עיריית חיפה? יש פה עירייה. היא לא גובה מיסים, היא לא סוללת כבישים, היא לא מתכנת בתים, מה קורה פה, איפה העירייה, איפה הפקחים של העירייה שיגבו מיסים, איפה הפקחים של העירייה, איפה תאגיד מי כרמל שיספק מים לשכונה, למה הוועד צריך לדאוג לזה? אז צריך לדעת שהרעיון של אז, של שנות ה-20, של המתיישבים שהקימו שכונות מעל הר כרמל, לא היה להיות חלק מחיפה. בכלל לא. הרעיון היה להקים עיר יהודית על הכרמל, סמוכה לחיפה. אותו רעיון של תל אביב ויפו. הם קוראים לעצמם, זה התל אביב שלנו. ככה הם קוראים לשכונה שלהם. אנחנו, זה התל אביב שלנו, כמו תל אביב שהייתה ליד יפו, בכלל הייתה קשורה ליפו, כן? בסך הכל עיר עברית ליד העיר הערבית הוותיקה. זה רעיון של אותם מתיישבים על הכרמל. ולכן ועד הדר הכרמל סיפק את הכל, הוא ראה בעצמו העירייה של אותו מרחב יהודי על הכרמל. ולכן הוא גם שיתף פעולה עם הוועדים של השכונות האחרות, ועד נווה שאנן, ועד מרכז הכרמל, ועד אחוזה ועוד. היה שיתוף פעולה ביניהם כדי ליצור איזושהי רשות מוניציפלית שתאחד את אותם מתיישבים על הכרמל ותהווה את עיר הכרמל העברית. זה הרעיון של השכונה. מה זה? איך השלטון התייחס לרעיון? איך השלטון, העיריית חיפה אתה מדבר? עותמני, כן. שלטון עותמני, עיריית חיפה לא עניין אותה מה שקורה כאן ב... ואחרי זה, לא, סליחה, אנחנו כבר בבריטים, סליחה. עיריית חיפה הייתה עירייה ערבית, לא משנה, גם כשהבריטים שלטו כאן, העירייה הייתה ערבית. ראש העיר היה ערבי רוב השנים. חסן שוקרי, נכון, גם היו לפניו. חסן שוקרי לא היה באותו זמן, הוא היה פעמיים. כן, אבל עבד אל רחמן ומוסטפא אל חליל, היו עוד ראשי ערים ערבים, אבל זה לא, גם שהבריטים היו כאן זה לא משנה, מבחינת העירייה הערבית, השכונות כאן לא עניינו אותה יותר מדי. הם עקפו חוקי תכנון וכדומה, אבל לא יותר מזה, לא הרבה יותר מזה. אז השכונה הולכת וגדלה, מגיעים לכאן מכל העליות, עלייה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, מגיעים לכאן מאוד מפתחים את השכונה, זה ממש מהווה אבן שואבת להרבה מאוד יהודים שגרים כאן. יוזמה מקומית של הקבוצה או שזה בא יוזמה מקומית של הקבוצה שהיא גרגן? מוסדות היישוב היהודי עודדו, ודאי, מוסדות היישוב היהודי עודדו ותמכו, וארתור רופין בעצמו הוא חלק מהמסעד הציוני, אז לגמרי, לא, לגמרי עודדו. מה שאנחנו נעשה בעצם בסיור זה להבין מה הפך את הדר
לאבן שואבת עבור כל כך הרבה יהודים. מה הפך את הדר לשכונה כל כך מרכזית שבעצם הופכת אותה לשכונה שהופכת את חיפה מעיר מעורבת בעצם לעיר עברית. כמה מילים על המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו. גן בנימין והרחבת התיאטרון. גן בנימין, שוב, חלק מהתפיסה של עיר גנים זה להקים פארקים ציבוריים בתוך השכונה. גן בנימין זה הגן הציבורי הראשון בארץ ישראל, הוא קם ב-1923. הרעיון הראשון של גינה ציבורית שמוקמת, מתוכננת בצורה מסודרת בתוך השכונה. כל האזור הזה, גם אזור של התיאטרון של היום, היה בעבר חלק מהגן. יהיה לכם תמונה ישנה של האזור. קצת קשה, תמונה קצת על A4, קצת קשה לראות, אז תנסו. כך נראית הגינה בעבר, כולל בתוכו את האזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו. התמונה לא כתבתי, אני לא זוכר. כנראה, אני לא זוכר את השנה. זה הגן. גן שהיה גם גן מאוד יפה, גם היו כאן, נדבר כאן דברים של נוסטלגיה, אולי אחרי זה ישלימו אותי, גם בגן הזה מי שוותיק ודאי זוכר את הכלוב של האיילות. איילה שהיה כאן מתחת לגן, שכמעט כל ותיקי הדר זוכרים את אותה איילה. היה כאן, אנחנו נראה את זה כשנרד לאזור רחוב ירושלים, היה מאחורי העצי הזית שנמצאים שם, היה בית קפה קטן, גם שם יש תושבי השכונה, הייתה שם רחבה של ריקודים וקריאת עיתונים ובית קפה. היה אזור מאוד מאוד מושך. והייתה בריכת שחייה באזור רחוב נורדאו של היום, נכון? תודה. ב-1961, אחרי קום המדינה, מקים את תיאטרון חיפה פה, שבעצם נוגס מאוד בשטחי הגן, בעצם חלק מאוד, הופך את הגן לשמונה דונם, וזה לוקח את האזור המרכזי, תיאטרון חיפה. מקימים כאן את הספרייה העירונית, נקראת ספריית פבזנר, ספרייה עם הרבה מאוד ספרים. ב-1933 הוקמה הספרייה, וזהו, זה בעצם ככה מה שהיה פה. בואו נעבור רגע למה שקורה כאן היום, גם אנחנו נתקשר גם עם פעם וגם עם עכשיו. כיום הרחבה של התיאטרון, בכלל, הדר הפכה ב-30 השנים האחרונות, אפשר להגיד, ירדה מאוד מגדולתה, התושבים הוותיקים עזבו אותה, ומי שהגיע לכאן זה תושבים עם אוכלוסייה יותר קשה. כיום היא נמצאת בתקופה הרבה יותר טובה מאשר לפני עשור או שניים, אבל עדיין יש כאן מורכבות, והרחבה של התיאטרון מהווה כמקום מפגש גם לתושבים ותיקים, גם לעולים מברית המועצות, גם לחרדים, גם לערבים מעטים שגרים כאן, ועוד המון המון אוכלוסיות שנפגשות כאן, כי זה האזור הציבורי היחיד בשכונה. אז זה מקום מאוד מאוד מעניין להגיע לכאן בשבת אחר הצהריים או בכל זמן אחר, מקום מרתק, כי זה בעצם, כמו שאמרתי, המקום היחיד, מקום המפגש היחיד. גן בנימין בעצמו היווה בשנות ה-90 וראשית שנות ה-2000, היווה כמוקד של גם של סמים וגם של הומלסים שהשתלטו כאן על האזור, היה מקום מאוד לא נעים, אבל שוב, בשנים האחרונות, עם עבודה מאוד רצינית גם של העירייה וגם של קבוצות מקומיות שעוד נדבר עליהן בהמשך, הגן הזה הופך להרבה יותר, מקום הרבה יותר נעים. סוגרים אותו בשעות הערב, מ-10 בלילה עד 6 בבוקר, הגן סגור, ולכן גם נדעה של הומלסים וסמים ואלכוהול. באופן כללי השכונה במצב הרבה יותר טוב מה שהיה בעבר. זהו. שבוע הספר לא. לא נראה שיש בחיפה בכלל יותר דוכנים. פה היה שבוע הספר, אבל כן, לא היום. לא היום. עבר לגן הזיכרון? לא, זהו, אין לך שבוע הספר. שאלות, רגע, שאלות למישהו יש? לפני שנתחיל בנוסטלגיה? כן. אוקיי, כן, בכבוד. סגרתי. לא, אני מדברת גם בקול רם עם הידיים, אבל לשם הסדר, זה מצפצף. סגור אותי. דברי. העיקר, חלק מההיסטוריה שסיפרת זה תולדות החיים שלי. ההורים שלי הגיעו מאירופה ב-34, הנמל עוד לא היה כושר לקבל אוניות, רק אז היה שמה בלבון. ההורים עוד הגיעו בנסיעות, כולל הרייכים של אירופה, אחותי עוד זכה, הם זרקו אותה לסירות, ותודה לאל, מי שיודע לעשות חשבון בלי מחשב, ב-35. כשלהורים הם נחשבים לעמידים, מה זה עמידים? בורגנים של ההסתדרות, חנות שההורים עבדו מהבוקר עד ללילה, לתפור כותנות לציונים עד שבית חרושת עטה לא קמה, והורידו אותם ממחלצתם, ורק ספרו כיפות, סוודרים
מזה הבורגמים נולדו. עכשיו, איפה נולדתי? אין מי שנולד פה בחיפה שלא יגיד לך באיזה בית חולים הוא נולד. בטח. עם הקמת המדינה היו כשישה בתי יולדות עד שנות ה-50 בכל חיפה הגדולה הזאת שלך. אני נולדתי אצל הבורגנים. לפי בית היולדות ידעתם כמה כסף יש להורים. בורגנים, רחוב ארלזרוב אחד, שם החנות של ההורים, בפטר כאן, שהיום זה בית חולים גריאטרי. עכשיו, נולדתי, למדתי ללכת פה בגן על הגדר הזו, תמונות בבית, ושנים גרנו בחנות אין כסף, ורוב הבתים שנבנו בחיפה היו ממה שקראו בורגנים, אנשים שקנו את הבית כדי לממן את ההתחלה, מכרו מה שנקרא דמי מפתח, שנותנים איזה מחיר התחלתי ואחר כך תשלומים חודשיים. ובכן, אני גרתי מרחוב, מגיל 5 שלפני זה נדדנו, ברחוב יוסף 28, שכאן היה מגרש המשחקים שלנו. עכשיו, במו אוזניי פה, זה קצת ההיסטוריה, שמעתי כמעט ברדיו היחידי, כשכולם הלכו לישון, כ"ט בנובמבר. למה זה נובמבר ולא כ"ט? זה סיפור אחר. כיבוש חיפה, יומיים לפני פסח, אנחנו מכאן שומעים את כל הבומבום, יודעים, מכירים את הנשים שיורדים במלחמה, ליל הסדר, אל תשאלו אותי מה אכלו, ואיך הגיע אוכל אז, כשעוד הכל היה חסום, כולל הדרך לחליסה היום, מגיע בליל, אמצע ליל הסדר בן דודי, הוא מספר שכל הערבים בורחים בסירות לעכו. זה הייתה האינפורמציה, לא רדיואים וכדומה. בקיצור, ואחר כך נמשיך גם על בתי ספר בחיפה. נדבר, אנחנו נראה קצת בדרך. מצוין. בנובמבר חיפה יבלו לישון. או, אמא, שישה בתי יולדות. אוקיי, אני, יש פה סעיף של קבוצת הכדורגל של הבורגנים. דרך אגב, 19 שנה אנחנו לא היינו הקבוצה הבכירה בעיר, לכן אני הולך עם הצעיף הזה. איפה נולדת? אני נולדתי בבית חולים אמהות, רחוב שדרות הנשיא. אחר כך הגעתי לשכונת עין הים, ואדי ג'מאל. ושנה וחצי עלינו לנווה שאנן. וואו, רחוב? איפה עמית מולד? סיפורי נוסטלגיה, אז אנחנו לא נסיים, אנחנו נעצור כאן ברשותכם. כן, זהו, אנחנו מתקדמים. חי, תפתח, תבלח אותך. אני פתוח. אתה פתוח? אני פתוח. אבל תקשיב, הקטע עם בתי הולדות, מזמן רציתי להגיד לך, צריך לעשות תחקיר, לעשות סיור על בתי הולדות פה בירושלים. לא בשביל זה באתי. חברים, מבחינת שירותים... כן, נראה לי שנראה. יובה, לא, אנחנו עוצרים פה רגע אחד. לא, לא, אתם יש מקום לא טוב. אני צריך להראות את הכתובת. את הכתובת. את הכתובת. חגי, בסיור הבא תשלח לאנשים במחשב מפה, שיפיסו ויחו עם מפה. מעולה, נכון. שיבינו איפה אני, הייתי דודה, אז אני מכיר קצת את הרחובות. יפה. שומעים אותי? מצליחים לשמוע אותי? מצוין. אז הזכרתי בית קפה, זה בית הקפה. רואים כאן הרחבה של ריקודים. מי שקרוב גם יכול לראות שכתוב כאן, איפה שאני מצביע, כתוב קפה, כתוב קפה, עשוי מצדפים, הכתובת עשויה מצדפים, כן, זה ממש, ממש נחמד, ולא הזכרתי שגן בנימין הוקם ב-1923, ב-1925 הגיע לכאן הברון אדמון דה רוטשילד, בנימין רוטשילד, הגיע לבקר בחיפה, ולכן הגן החליטו לקרוא גן בנימין על שמו,
על שם הברון, לכן גם מאז ועד עכשיו הוא נקרא גן בנימין. עכשיו אני מתלבט ביחד איתכם, אני רוצה להמשיך לרחוב ירושלים שנמצא כאן. השאלה היא עד כמה דחוף שנעשה הפסקה לשירותים, כי אני לא יודע עד כמה זה יהיה בדרך. מה זה? מה? לא, פעם הבאה יהיה באחד מבתי הכנסת, עוד כשעה, שעה פלוס. אני אעשה עכשיו. אוקיי, אז שימו, אנחנו נחשן לך ביחד לשירותים, מי שלא צריך לחכה בחוץ. איפה קנו גלידה כשהיה יום הולדת? אנחנו מתחילים ללכת. היה כאן התמונה. ומתי את בית קפה? אני לא יודע את השנה שבה הוא קם. למה אטמו את הבית קפה? למה אטמו אותו? כי אין... כי הוא עושה את הרגל. חתקו את הרגל? כן. אני יכול להישאר פה. בעצם הרחוב של האריסטוקרטיה היהודית של חיפה. בחיפה, באדר, סליחה, באדר גרו כל מיני סוגים של תושבים, גם עשירים יותר, גם עשירים פחות, מכל מיני מעמדות. רחוב ירושלים זה המרכז של האליטה היהודית של חיפה. בכל בית פה שנעבור לידו, יש לו ציבור בפני עצמו, גר פה מישהו, אחד מהאליטה המקומית וגם הארצית של היישוב היהודי בארץ. זה בעצם לא גר פה אבל, לא גר פה, הוא גר ברחוב מלצ'ט, היה בחור שנגיע אליו. כן, נכון, באמת שאתה למעלה. אז באמת לכל... שנייה ככה. ככה? אוקיי, תודה. לכל בית פה יש סיפור, אבל עוד משהו שאפשר לראות כאן, זה בעצם את התכנון המאוד מוקפד של שכונת הדר, תכנון של עיר גנים. אנחנו נמצאים ברחוב של אורך, ברחוב אורך שמתחיל מכאן מגן בנימין ונגמר ברחוב בלפור, וכשנעבור לאורך הרחוב אתם תראו גם רחובות רוחביים שמחברים אותו עם הרחובות שמעליהם. זה בעצם במרכז של הדר, רחוב ירושלים מתחתנו, רחוב נורדאו ורחוב הרצל מעלינו, רחוב פבזנר ורחוב יוסף. זה בעצם המרכז של הדר, המרכז המתוכנן על ידי ריכרד קאופמן. מה עם שאר השכונה? מה עם שאר הרחובות של השכונה, שגם חלק משכונת הדר? כל מספר רחובות, זו הייתה שכונה שהוקמה על ידי אגודה נפרדת. למשל, הזכרנו את אגודת נחלה, שהקימה שכונה קטנה ברחוב מיכאל של היום, בעבר זה היה רחוב תבור. היו עוד אגודות שהקימו שכונות במקומות אחרים, היה שכונת המעיין, ברחובות רשי ורמב"ן, ורמב"ן של היום. הייתה שכונת מצפה, גם הזכרנו אותה, ברחובות הלל ומסדה. הייתה שכונת יחיאליה ברחוב החלוץ. ועוד ועוד שכונות כאלה של אגודות של יהודים שהקימו שכונות מסביב להדר. מה קרה להן? בגלל שהן לא הצליחו להחזיק מעמד בפני עצמם בתור מסגרת עצמאית, הן התאחדו לבסוף עם הוועד של שכונת הדר הכרמל, ובעצם הכל הפך להדר רבתי, לשכונה אחת גדולה. אז אנחנו נמצאים במרכז של השכונה המקורית המתוכננת, שמסביבה כל מיני לוויינים של שכונות שהתאחדו להם עם שכונת הדר. אמרנו שגר כאן האריסטוקרטיה, למשל רחוב ירושלים 28, הבית שנמצא מצד שמאל שלי, זה בית שנבנה עבור מנחם אוסישקין, שהיה יושב ראש הקרן הקיימת לישראל, פעיל ציוני מאוד מרכזי, מציוני ציון, מהקונגרס הציוני. הוא לא גר כאן לבסוף, זה נבנה עבורו בתחילת שנות ה-20. מי שגר כאן זה דוקטור אליהו אורבך, הרופא הראשון בחיפה. אז בית של אחד מהאצולה המקומית של חיפה, וככה אנחנו נעבור בית אחרי בית, ונשמע מדי פעם, אני אתן רק במילה מגר כאן, מדי פעם אני אצור ואתן קצת יותר הסבר יותר מקיף על הדמות שגר כאן. אז בואו... רוב הרופאים האלה היו... מה זה? לא, אבל הם גרו כאן בבניין הזה. חגי, מארץ אב אל ארץ האבות, אתה מכיר את הספר? סליחה, איזה ספר? הספר של אליהו אורבך, שבנו תרגם דניאל אור. ספר... איך אומרים לו? מארץ האב אל ארץ האבות. אוקיי. אתה במיוחד חייב לקרוא את זה. ספר נפלא על הציוני הראשון בכלל. וואלה. וחוץ מזה כתוב היטב. מקסים. ספר נפלא, נפלא. אבל יש לך המון באוהאוסים בחוץ. המון באוהאוסים. נדבר על זה עוד רגע. 20, 26, ביתו של נחום.
וילבושביץ. נחום וילבושביץ היה תעשיין, הקים את בית החרושת שמן לייצור, היה יזם ותעשיין. אחות שלו הייתה מניה שוחט, שהייתה נשואה לישראל שוחט, מקימי... אז לשים את האוזניה כל הזמן. מקימי ארגון השומר. אח שלו היה גדליהו וילבושביץ, שגם היה מהנדס שבנה כאן הרבה בתים בחיפה ובכלל. הוא היה נשוי לשושנה פיינברג, אחותו של אבשלום פיינברג, מראשי מחתרת נילי. ובאמת כשהיה את המצוד אחרי מחתרת נילי לידי השלטון העות'מאני, הוא גם נעצר בגלל הקרבה המשפחתית שלו לאבשלום פיינברג. זה אנחנו וילבושביץ, בואו נמשיך עוד קצת. זה חשוב. זה חשוב, אל תדאגי, אנחנו נעצור כאן. אני חושב שכן, חלק כן וחלק היו בתדירות, אבל חלק זה עבור בן אדם אחד. זה מה שהיה עולם ביתנו? כן, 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 זה ביתנו. אנחנו עוצרים עכשיו מצד ימין שלנו, מתנס הדר. בעבר היה נקרא מועדון ביתנו של מועצת פועלי חיפה, שהייתה שייכת להסתדרות, היא באה אותו ב-1938. זה השני. 39. זה השני, הראשון היה למטה. כן, אנחנו נגיע למטה. 1939 בנו צריף עבור פועלי חיפה, בנתה אותו מועצת פועלי חיפה, מועצה של ההסתדרות שהגדה תחתיה את רוב הפועלים היהודים של חיפה, בנתה אותו כמועדון, זה הצריף של פלוגות הפועל. פלוגות הפועל, נדבר עליהם קצת בהמשך, היו פלוגות שבעצם השליטו את רצונן על פועלי חיפה ועל הקבלנים בעיקר שבנו בתים בחיפה. שבירת שביתות. למשל, נכון, שבירת שביתות. היו עוד, נדבר על זה בהמשך. אז זה היה מועדון ששימש להצגות, לאירועים, לטקסים, להמון פעילות תרבותית שהייתה כאן בשכונה. היום זה ממשיך, בראשית שנות ה-2000 הוקם בעצם מתנס הדר על ידי העירייה ששוכן במועדון ביתנו, שהמתנס בעצם... דרך כל מיני שלוחות שיש לו בשכונה, עושה המון המון פעילויות תרבותיות עבור המגוון המאוד גדול של האוכלוסיות שחיות כאן. זאת אומרת, גם עבור פעילות עבור הציבור שלו עם ברית המועצות, גם עבור הציבור החרדי, גם עבור הציבור ציבור ישראלי, המון פעולות, ובעצם מרכז את מגוון פעילות שחיות בשכונה. כי צריך לדעת, שוב אני חוזר להיום, למה שקורה בהדר היום. היום הגיעו, בעשור האחרון, הגיעו להדר המון קהילות משימתיות בעידוד של העירייה, על מנת בעצם להפוך את השכונה ולשקם אותה ולעזור לה. אז יש כאן גם את הגרעין התורני שאותו הזכרתי בהתחלה, ואנחנו הגרעין, אנחנו גרעין מתוך 9-10 גרעינים אחרים שיש כאן. למשל יש כאן גרעין של הנוער העובד והלומד, בוגרי הנוער העובד והלומד, שנקרא דרור ישראל, קיבוץ מלחנכים. אנשים שעוסקים בחינוך גרים כאן בשכונה, גרים בקומונות, זה משהו מדהים. הם גרים ביחד, בתוך קומונה, תוך דירה, זאת אומרת, כולם ביחד, רכוש משותף, כסף משותף, ילדים משותפים, הכל ביחד. ממש כאן בשכונה, יש כאן קהילה של בוגרי מכינת רבין, שנקראת קהילת כרמל, ועוד שבט של הצופים, ועוד המון המון קהילות שהגיעו לכאן, לשכונה. אז בעצם המקום הזה, מתנס הדר, בעצם גם מרכז את הקשר של העירייה עם כל אותן קהילות. יש חיבור בין הקהילות? יש חיבור מסוים. בעבר, אני יכול להגיד שבעבר, בניצנים של ההקמה של אותן קהילות, אז היה מתח מאוד גדול בין למשל הגרעין התורני לבין הקהילה של דרור ישראל, שזו קהילה חילונית מאוד מאוד חזקה, מבחינת אידיאולוגית, אבל מתח הזה נפטר. זאת אומרת, התחילו ליצור שפה משותפת, פעילות משותפת, ועושים דברים ביחד מאוד יפים גם היום. שאלות נוספות? אני יכול להגיד שאני בטוב באופן אישי לא מכיר אותם, אבל כשאני יוצא החוצה ואני רואה אותם לוקחים את הילדים שלהם לגן, זה כל פעם מישהו אחר. זה ממש הכל משותף. איפה הסמל של הפועל? איפה הסמל של הפועל שאתה אמרת? שורים אותו פה. אנחנו ממשיכים ללכת. זה לא פה. לוגות הפועל, בסוף הם היו הסדרנים בקולנוע, הם היו נכסים באמת? אדיר. אנחנו עוברים עכשיו ליד בית מאוד יפה, מצד שמאל שלנו. ירושלים 24, לא נראה לי שזה קשור לידיד סגל. הבית של משפחת סגל, שהוא היה פקיד מאוד בכיר בפיקה של הברון רוטשילד, היה חבר בוועד הדר הכרמל שדיברנו עליו, היה איש מאוד עמיד. אפשר לראות את הבית המאוד יפה, הסגנון המאוד מיוחד של הבית הזה. היום הבית הזה משמש כהוסטל לאירועים בינם שגרים פה. אנשים, אני יכול להגיד, אנשים מאוד מאוד נחמדים, מאוד סביבים, פשוטים. יש העירות של וטרנים של מלחמת העולם. נדבר על זה, כן, נדבר על זה.
הבנתם. הבנתם, כן, כן, כן. סגל השני גם הכרמל. כן, נכון, נכון, יוסף סגל. יוסף סגל הכרמל. עכשיו ככה, לגבי, אם תסתכלו מסביב ימינה ושמאלה, גם תראו חלק מהבתים עשויים מבטון וחלק עשויים מאבן. מה הסיפור? בהתחלה, עוד לפני שהקימו את בית החרושת מלט, בעצם תעשיית הבנייה ותעשיית האבן נשתתה בידי פועלים ערבים. כשהקימו את שכונת הדר, רצו שמי שיעבוד בשכונה יהיו פועלים יהודים, פועלים עברים. אבל זה לא הלך כי תעשיית האבן נשתתה בידי הערבים. עד שהקימו, ב-1925, הקימו את מפעל נשר לייצור מלט. ואז בעצם התחילו לבנות כאן גם בתים, לא רק מאבן, גם מבטון ומלט, שבתים שיבנו על ידי פועלים יהודים. ולכן יש לנו חלק מהבתים כאן, הוותיקים יותר מאבן, או מצופים מאבן, ממה שנשאר, וחלק גם ממלט. אני אבוא לצד השני. עוד משהו שמישהו הזכיר, אני לא כל כך מבין בבנייה, אבל חלק מהבתים בנויים בסגנון של באוהאוס. יש כאן הרבה, ומה שנאמר לי, שוב, אני לא מבין גדול בעניין האלה, אבל יש, רק בהדר יש יותר באוהאוס מכל תל אביב. אתה יכול לראות, אמרת את זה כל סיגלו, כאן? גם סיגלו, אני גרתי בבית הזה, גדלתי פה. זה הקבלן שבנה את הבניין בשנת 65, היה גאון, עשה חנייה מתחת לבית, מה שלא היה קיים אז. יפה. לא היה לנו מכוניות בכלל, הוא עשה חנייה. גאוני. זה... אני רוצה להוסיף לך, מתי התחילו לבוא, רק מטיח ולא אבן, כן רוצים להעצים ושיהיה יותר מהר את הבנייה, רק לשנות השלושים, לפני זה עוד ראית לאבן, שהיום זה רק מצופה, אז אנחנו יכולים לדעת מתי נבנה הבית, לפי האבן והבטון. ראיתי את זה גם בגבעון כשהיינו, שאני יכולה לדעת ממתי לפי. אז כל אלה מתקופת המנדט, או שעושים, עליהם שעוד לא היו, שעוד מותר של כל בית נכנסת, אחר כך שהוא חוזר, אבל לפי הפתיח, אתם יודעים מתי זה נבנה. מדהים. זה חשוב. אוקיי. זהו, אני עוצר כעת ליד ירושלים 15, ביתו של אבא חושי. אבא חושי. זה הדיקטטור של חיפה התכוונת? הוא בנה את חיפה. אני אמרתי אבא חושי, כל אחד שיקח את זה אין שהוא רוצה. הוא נפטרה בשבוע שעבר. נכון. היית המורה שלי. בסוף יש לי להגיד מילה לחושי. זה בא לנו משמר העמק. כן. לא, משהו אישי. אין, מוכרחים. צריך להיות בשקט כאן. אני אדבר על זה. אוקיי, כן, ירושלים 15, ליד איפה שאנחנו עומדים, ביתו של אבא חושי, בניין דירות, אבא חושי גר כאן בשכירות. עוד לפני שהוא נהיה ראש עיר וגם אחרי, הוא נשאר גור בשכירות באותו בניין, באותה דירה, אם אני לא טועה זו הייתה דירה עליונה, הייתה לו דירת גג כזאת, דירת מרפסת, אם אני לא טועה שם הוא גר יותר למעלה. אבא חושי התחיל את דרכו הפוליטית בתור מזכ"ל מועצת פועלי חיפה. מועצת פועלי חיפה הייתה הגוף של ההסתדרות שהגד בתוכו כ-90% מהפועלים היהודים בחיפה. גוף מאוד מאוד חזק שלט על הרבה מאוד מהחיים בעיר, הן התרבותיים, הן ענייני עבודה, הרבה מאוד דברים. אז הוא היה מזכ"ל של אותה מועצה. לאחר קום המדינה, ב-1951, הוא מנצח את שבתאי לוי והופך להיות ראש העיר היהודי של חיפה. אנחנו אחרי קום המדינה כמובן, עד שהוא נפטר, הוא בעצם נפטר בתור ראש עיר ב-1969, 18 שנה ראש העיר, יונה יהב, שכבר מכהן, אם אני לא טועה, 3 או 4 קדנציות בתור ראש עיר, הולך לעקוף אותו בקדנציה הבאה, הולך להיות יותר שנים אחריו. יונה? יונה יהב, כן. אם הוא יהיה, כמה קדנציות של יונה? אם אני לא טועה, 3 או 4, הוא יזכה גם כנראה בקדנציה הבאה. 1951, מי היה? שבתאי לוי.
חושי... חושי אחריו, כן. כן. ככה, אבא חושי, אמרנו מטכ"ל מועצת פועלי חיפה, אמרנו שמועצת פועלי חיפה שולטת בעבודה העברית בעיר, עד כדי כך שהוא היה שולח, דיברנו על פלוגות הפועל, הוא היה שולח את החבר'ה שלו, של פלוגות הפועל, לאתרי בנייה של קבלנים, יהודים שהעסיקו פועלים ערביים, כדי פשוט להרוס להם את, להרוס להם את העבודה, כדי שיעסיקו רק פועלים יהודים. לא רק, לא רק קבלנים שהעסיקו פועלים ערבים, אלא גם קבלנים שהעסיקו פועלים יהודים, לא חברי הסתדרות, לא חברי מהפך, אלא חברי ביתר, חברי הפועל המזרחי, גם הם זכו לביקור של פלוגות הפועל ולהרס העבודות. עד כדי כך יש איזה סיפור על, על הפרעה במשך 684 ימים לאחד הקבלנים, קבלן מאוד עקשן, עד שגם הוא נכנע. עוד סיפור על אתר בנייה במרכז הכרמל, של אדם בשם יחזקאל סגל, אדם חרדי, שהעסיק פועלים ערביים לבתים שלו במרכז, בשכונת מרכז הכרמל. יחזקאל סגל. יחזקאל סגל. מעסיק פועלים ערביים, מגיעים להפריע לו, הוא מחליט לתבוע אותם בדין תורה. אצל הרב ברוך מרקוס, שהיה רב העיר, רב העיר של, של חיפה באותה תקופה. הרב מרקוס שואל את יחזקאל סגל, למה אתה מעסיק פועלים ערבים? הוא אומר, אני לא מוכן להעסיק פועלים שמחללים שבת ואוכלים חמץ בפסח. אני מפעל להעסיק פועלים ערבים, ככה אמרנו, יהודי חרדי. פונה הרב מרקוס לפועלים היהודים של אבא חושי, שואל אותם, אז למה אתם אוכלים חמץ בפסח? הוא אומר, תשמע, זה יותר זול. אז אומר להם הרב מרקוס, סליחה, אם זה יותר זול והוא רוצה פועלים ערבים שזה יותר זול, אז תעזבו אותו, שימשיך להעסיק פועלים ערבים. זה הסיפור של יחזקאל סגל. תרומתו של אבא חושי לחיפה, אפשר גם להתנגד, אפשר לחלוק, אבל גם הייתה לו תרומה נכבדה. בין השאר הוא מביא לחיפה את הפועלים הסולוניקאים, כדי שיהיו כאן פועלי עמדו ברחוב הרצל והארון שלו עבר. וואה. אז אנחנו עבר... זה מדע וחושי. ניסו אותנו, כל הבית ספר שלנו הלך. אוקיי. נהייתי ילד בחיפה ולא עמדתי. מספרים מוארים בבתים, שהיום אין מי שיפה את זה. הבן של הרב מרקוס והבן של הרב קניאל היו איתנו בבני עקיבא. הבן של הרב מרקוס ובן של הרב קניאל, רבני העיר חיפה, היו עם גברת הררת בבני עקיבא. למי שפספס. אנחנו ממשיכים, חברים. הרב חובר לגרמני, ובמקרה שמע אותו, מה? כן, סיפרו לו, פועלים שפועלים שהיו שם, סיפרו לו את הסיפור. כן, חברים, זה כביש פעיל, עכשיו לא בין 2 ל-4, אז אפשר לעלות למדרכה.
רעיון, בדיוק. טוב, בדיוק זה רעיון. שהגדר נמוכה, שלא להתחבר עם אחרי גבוהה. כן. ושיש הגינות של הבית, כאילו, כמות את הרפת. של הבת שלהם. די. דורית. גם לא התקרבתי אליו. גם אחד מהוותיקים, מהזה, כן. לא מכירה בסיפור מיוחד, אז לא הצלחתי לידו. כל מיני סגלות, נשאול לקט, כן, כל מיני סגלות בנייה. קלקטי יותר נכון להגיד. כן. זה עברית נכונה, אבל זה לא מילה תקנית. מה, לקטני? כן, אני לא חושב שזה תקני. היו כמה בתי ספר יסודיים. אחד מהם פה. גם פה. פה הייתה לבנות, לא? משהו לבנות, אני חושב? לא, הבנות הן דתיות, לא אין מה. כאן היה גריץ'מיין, היו בתי ספר פרטיים בעממי א' רק פנקס אדום. והילל זה היה שם, היום זה לאובק, ורק פרטי. כמובן. זה שמה של אלי רומן. זהו, אנחנו עוצרים ליד רחוב ירושלים מספר 5, הבית פה מאחוריי. בית גם מאוד מאוד יפה, גם הוא נבנה ב-1922 מהבתים הראשונים באדר, מי שבונה אותו זה אליהו מזרחי. אליהו מזרחי היה יערן, זאת אומרת הוא נשלח, לפני שהוא בנה את הבית שלו כאן בחיפה, הוא נשלח על ידי השלטון העות'מאני ליער את הנגב, לגדל בו ירקות ונוי ונאכל, והוא קיבל תמורת הייעור שלו, תמורת התפקיד, הוא גם קיבל דרגות קצונה מעל שלטון העות'מאני, ודרכו, דרך אותן דרגות קצונה שלו, אנשי נילי משחדים את אנשי השלטון העות'מאני כדי לשחרר את אבשלום פיינברג ונאמן בלנקין שנאסרו עוד לפני שאבשלום נרצח. נאסרו על ידי השלטון העות'מאני, הוא בעצם משחרר אותם ודרך זה מצליח לשחרר את אבשלום. את נאמן הוא לא כל כך מצליח לשחרר. הוא נעצר על ידי העות'מאנים בגלל פרשת נילי, בגלל אותו שוחד. הוא נעצר, בורח מהם, בורח לחיפה ומקים כאן את הבית שלו ברחוב ירושלים 5. לאחר שהוא כבר הולך לעולמו, מי שגרים כאן זה אומנים יחסית מפורסמים, אחת בשם יהודית הנדל, הייתה סופרת. וואו, אשתו. מה? אשתו הייתה. לא, אשתו של צבי מאירוביץ' שהיה צייר. שניהם גרים כאן ברחוב ירושלים 5. כיום, לפני שנתיים או משהו כזה, שיפצו את הבניין הזה, והיום הוא משמש גם כאיזשהו מלון דירות וגם משרדים של אדריכלים. לכך הוא משמש היום. הוא שימש בעבר גם כבית ספר. בצד השני של הרחוב, בצד של אלה שעומדים בצד השמאלי של הרחוב, בצד הדרומי, אתם לא רואים עדיין, אבל נעבור עוד מעט, אני אראה לכם ככה באצבע. היה עוד בית ספר שקראו בית הספר לילדי העובדים. גם כתוב, עוד רואים את הכתובת. זה הבית ספר גם של ההסתדרות, פועלי חיפה שגר כאן. ואנחנו מסיימים בעצם את רחוב ירושלים. בעצם אנחנו מבינים עכשיו שאיך הדר בעצם מושכת אליה את האליטה, בדיוק את האליטה של יישוב היהודי בחיפה, בכלל של ארץ ישראל. אז אמרנו, היהודי בחיפה, כל מיני סגנות של אנשים, גם עשירים וגם פחות, אבל הרחוב הזה מרכז בתוכו את האליטה היהודית של חיפה. לכן אנחנו מבינים קצת איך זה הופך לאבן שואבת ומושך אליו עוד ועוד תושבים לגור דווקא באדר. אני אעשיר מכך שהוא היה יערן. עמית, תתן לי רגע. הוא היה קצין עות'מאני. חגי, הדר כרמל. הדר כרמל. שתדבר תוך כדי. יש פה עוד תופעה אחת. הדברים האלה, הקופסאות שיוצאות מהתריס, זה תופעה חיפאית ייחודית. נגע גם לנו בבית. כן, זה משה. אין את זה בשום מקום. כן. היא לא יכולה להשתלט על העסק פה. בתים אקסקלוסיביים יותר. מה זה? משפחת אדלר שבאו בשנות ה-30 עם 9 ילדים. הדירות היחידות שהיו עם 4-5 חדרים היו שם. מר אדלר אסור לו לשקר, הוא היה סוכן אוסם שרק התחילו אוסם. כשבאו אליו, וזה היו יקים, שאלו אותו, יש ילדים? הוא אמר, נאין, הזכירו לו את הדירה.
פירוש הדבר, זו הייתה משפחה יחידה כמעט בכל חיפה עם 9 ילדים, כמובן שהכרנו אותם. תודה רבה. בית ספר אבן פינה, שמעת? ברחוב נורדאו, נורדאו, כן. עם מר אבן פינה, כן, היה איש אצל מאוד חזק, כן. כן, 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 יש איזה שילוט כחול גם. יש איזה שילוט של שימור מבנים על הבית של אלי גבי נסיעה, כן. בוא תהיה את הכתובת פה, על המשקוף, מכיר? רגע, אני אעבור את זה שני. טוב, אני עברתי לצד שמאל של המדרכה כדי להראות את הכתובת שעדיין קיימת היום. אני ליד בית מספר 4. והיום זה מגורים? אז עכשיו אני מקריא את השלט גם למי שלא רואה, בית הספר לילדי העובדים, זה וו, זה לא רייש. בית הספר לילדי העובדים, אמרנו גם בית ספר של ילדי הפועלים, ילדי חברי ההסתדרות בחיפה, למדו בבית הספר הזה. אנחנו ממשיכים. אני חוזר לצד הימני של הכביש, אנחנו עוד מעט נחצה את רחוב בלפור, אז נדמה לי שכולם יבואו עצמני, יש שם רמזור ומעבר חצייה. אני עומד עכשיו ליד הרמזור בירושלים, פינת רחוב בלפור, שקצת אם היינו יורדים טיפה למטה ברחוב בלפור לרחוב נורדאו שנמצא מתחתנו, בשנות ה-30 מוקמת שם המכולת הראשונה בהדר. למה רק בשנות ה-30 מוקמת מכולת בהדר? כי שוב, התפיסה של העיר גנים, התפיסה שהנחתה את מי שתכנן את שכונת הדר, זה שזו שכונה ללא מרכז, ללא מרכז מסחרי. זו שכונה פרברית, יש אור ירוק אנחנו חוצים, זו שכונה פרברית שקרובה לעיר חיפה, העיר הערבית, ושם עושים את הקניות. שם קונים לחם, שם קונים חלב, בכלל אין שום צורך להקים אזורי מסחר בהדר, ולכן רק בשנות ה-30 פותחים את המכולת הראשונה. למה קרה בשנות ה-30? אז זה נשמע בהמשך. אוי, עכשיו בית החייל. סיפור של יכול להיות, אני לא מכיר. אוקיי. אני אכלתי שם, אז אני אומר. מה אתה אומר? אוקיי, היום הוא במשאבה הגרמנית. קשור למשפחת שטרן שהיה להם חומרי בניין וזה? לא, לא. אנחנו מוישה? לא, לא. על החנויות בחיפה ובחוב כל בית שיש לי מה להוסיף. כי אם הייתה הולכת לכל חנות לקנות שני ביצים כדי על בדליה לעשות ביצים לחפלות. על המדרגות האלה, רחוב יוסף, איזה זמן נפלא, עברנו רחוב עלי ענה היה בן דוד. נכון. עד שנות ה-60 מטורף לאוכלוסייה כזאת זה דבר יש דקר שאיינשטיין איינשטיין, אני אדבר על זה זהו, אנחנו מתרקים קצת מהחבורה הנחמדה של הגנים לא מכיר אותם אני נתרחק עוד קצת יותר אצל שנמצא בחווה ונעמוד שם שבת משותפת עדיין? כן יום אוי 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 אוי
כן. זהו, אני עומד כאן, אפשר לשבת פה או לעמוד ככה מסביבי. לא, לא, אבא, אבא. אבל יש דיבור שהם יחזור. נכון, גם שמעתי את זה. אני אחכה עוד כמה שניות כשיגיעו האחרונים. אני חושב שהגברות... כן, אבל הן מטיילות ומשוחחות. כן, הן לא באות? אוקיי, אז אנחנו נתחיל. בסדר גמור, אנחנו נתחיל, אין בעיה. זהו, ברוכים הבאים למוזיאון המדעטק של היום, או הטכניון של העבר. בעצם הכל מתחיל כאן, ואנחנו רגע נתחיל מהסוף. הטכניון עובר מכאן. עובר מכאן, הוא מתחיל לעבור בשנת 1953, מתחיל להעביר לאט לאט את הפקולטות השונות לנווה שאנן, לקריית הטכניון של היום. זה לוקח 25 שנה עד שהפקולטה לארכיטקטורה עוברת גם היא לנווה שאנן. בעצם אין כאן יותר שום פקולטה שלה, של הטכניון, ויש כאן רק את מוזיאון, מוזיאון המדע של חיפה, מוזיאון בעבר הטכנודה, כיום מוזיאון המדעטק. אבל בעצם המוסד הזה הוא זה שהופך את האזור הזה למרכז החיים העבריים של חיפה. הוא זה שהופך את, הוא בעצם, זה מוסד שהקים עיר, ממש ככה, זה המשמעות של, של המקום הזה. ואני מתחיל מההתחלה. 1901 מוקמת בגרמניה חברה שנקראת חברת העזרה ליהודי מזרח אירופה, שבעצם המטרה שלה זה לעזור ליהודים גם באירופה וגם במקומות שונים בעולם לקבל מקצוע מפרנס, כלומר ללמד אותם איזשהו מקצוע שהם יוכלו אחרי זה לעבוד במקצוע טוב. זו המטרה של אותה אגודה, בראש, אותה חברה, בראשה עומד דוקטור פאול נתן, יהודי לא ציוני בכלל, אין לו שום מטרות ציוניות, רק מטרה של לעזור ליהודים שונים בעולם. ב-1907 הוא מגיע לבקר בארץ ישראל, והוא מחליט להקים בארץ ישראל מוסד טכני, מוסד אקדמי טכני, שבו ילמדו יהודים ויוכלו לעבוד במקומות שונים ברחבי ארץ ישראל, במפעלים של האימפריה העות'מאנית. יש לו עוד מטרה בהקמה של אותו מוסד. המטרה השנייה היא שאותם מהנדסים שיצאו מהמוסד הזה ילמדו לעבוד במכונות גרמניות, ואז הם יגיעו למפעלים שבהם יעבדו, הם ירכשו מכונות גרמניות, וכך הוא גם יכול לעזור לארץ מולדתו, לגרמניה. גם יהודי וגם גרמני, שילב בתוכו את פטריוטיות בעצם של שני, של אותם שתי זהויות. אז הוא מחליט להקים כזה מוסד בארץ ישראל. הוא פונה לאחד בשם שמריהו לוין, וכאן חיפאי שגר כאן, משכנע אותו להקים את המוסד הזה. שמריהו לוין פונה לדוד ויסוצקי, ההוא מעטה, שיעזור לגייס כספים לטובת הקמת המוסד. דוד ויסוצקי מקים קרן שדרכה אוספים כספים להקמת אותו מוסד שאמור להיקרא הטכניקום. טכניקום זה מוסד ברמת לימוד בינונית, זאת אומרת הנדסאים לצורך העניין. הם מחליטים להקים את המוסד הזה דווקא בחיפה. למה דווקא בחיפה? למה לא בירושלים? למה לא בתל אביב? למה דווקא בחיפה? אז תלוי את מי שואלים. אם אתם שואלים את דוקטור פאול נתן למה דווקא בחיפה, הוא אמר לכם, כי בחיפה זה עיר ניטרלית. אין כאן את היהודים הדתיים של ירושלים, ואין כאן את היהודים הציוניים של תל אביב. אני רוצה עיר שלא יעשו לי שום בעיות, לכן דווקא חיפה. אם אתם שואלים את שמריהו לוין למה דווקא בחיפה, הוא אומר, חיפה זה עיר העתיד של היישוב היהודי בארץ ישראל. יש כאן מפעלים של האימפריה העות'מאנית, יש פה רכבת, הולך להיות פה נמל, לכן, הכי טוב להקים שהמהנדסים יצאו, ילמדו דווקא בחיפה ויעבדו בחיפה. זה עיר העתיד, ולכן דווקא רצו להקים בחיפה. ב-1912 מניחים כאן את אבן הפינה למוסד, וכבר דיברנו על זה שהיינו בגן בנימין, אחרי שמחליטים להקים את המוסד, מתחילים לקוש קרקעות ולבנות בתים מסביב לתכל, מסביב לאותו מוסד שעוד לא קם אפילו, אבל כבר רוצים לגור לידו, ולכן המוסד הזה הוא זה שגרם להקמתה של שכונת הדר, פשוט כך. מתחילים לבנות אותו, חוצבים פה באר מים, אנחנו באמת ניגש עליה, זה הריבוע שנמצא כאן מלפניכם, אנחנו באמת ניגש אליה בהמשך. באר מים שהיא סיפקה, עד אמצע שנות ה-30, היא סיפקה את המים לכל שכונת הדר,
ממנה שאבו את המים עד שהתווספו בעורות אחרות ומקורות וכדומה. והמוסד עצמו מתחילים ללמוד בו רק יותר מעשור אחר כך, רק ב-1925 מתחילים ללמוד בטכניון. זאת אומרת, לוקח הרבה זמן עד שהתחילו ללמוד בטכניון. מה קרה באמצע בין 1912 לבין 1925 שהתחילו ללמוד בטכניון? 1913 מחליטה חברת העזרה שבטכניון לא ילמדו בעברית את מקצועות ההנדסה, אלא בשפה הגרמנית. למה בגרמנית? מה הגדולה של השפה הגרמנית? זה שפת המדע, כל הספרים כתובים בגרמנית, כל המורים יודעים ללמד בגרמנית, העברית שפה עם מילים מאוד מאוד מעטות, קשה מאוד ללמד בה, ולכן החליט המוסד שילמדו רק בגרמנית. במועצה של המוסד, של הטכניקום, היו חברים גם נציגים של הוועד הפועל הציוני, לא רק של אנשי חברת העזה, ואמרו מה פתאום על גופתנו, מה פתאום לומדים בעברית, לא בגרמנית. זה התפתחה מלחמה גדולה שנקרא מלחמה. אחד מבתי ספר שהיה בית ספר תיכון שהיו שייכים לחברת העזרה פרש מחברת העזרה, לקחו את כל התלמידים, לקחו את הספסלים, את הכיסאות ואת הילקוטים, הלכו לבית הכנסת הדרת קודש שנמצא לא רחוק מכאן, והקימו את בית הספר הריאלי העברי, היום נמצא כאן. אז הבניינים שנמצאים מאחוריכם מקימים את זה כתור מחאה על ההחלטה ללמוד בגרמנית, וכמובן בית ספר שלמדו בו רק בעברית. חברת העזרה נכנעת, אומרת לא, בסדר, לימדו באמת בעברית, לא בגרמנית, ההחלטה נגנזה, אבל בינתיים פורצת מלחמת העולם הראשונה, 1914, העבודות כאן מפסיקות, לא מבינים יותר את הטכניון, אבל ככה הוא פחות או יותר נראה, גם שוב, לא כתובה לי שנה, אבל זה פחות או יותר שסיימו לבנות את רוב הבניין, אני רגע אעבור ליד כולם שכולם יכולו לראות. אפשר לראות גם את השטחים הריקים מאחורי הטכניון, היום הכל שטחים בנויים. כן, נעבור רק בין כולם שיראו איך הטכניון נראה בעבר. רגע אחד. כן, אני אומר, הכל מסביב שטח מיוער, שטח טרשי, לא דומה בכלל למה שקורה היום. אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבריטים הופכים את המבנה שעוד לא התחילו ללמוד בו. האם אמרה שהטורקים השתמשו בתור בית חולים, אחרי זה הבריטים גם השתמשו בתור בית חולים אחרי שהם ניצחו במלחמה. רק ב-1900 ו... לא זוכר את השנה המדויקת, שנה, שנתיים אחרי שמלחמת העולם הראשונה מפנים את בית החולים, ממשיכים לבנות את הטכניון, וב-1925, בערך חודש, סליחה, שלושה חודשים לפני שמתחילים ללמוד באוניברסיטה העברית, מתחילים ללמוד בטכניון. ולכן זה המוסד האקדמי הראשון בארץ ישראל, שלושה חודשים לפני האוניברסיטה העברית. אני רוצה רק להקריא לכם, סליחה, איזשהו בהקשר של מלחמת השפות. ללמד גרמנית, רק שתראו את הראש של אותם זמנים, את השאיפה הגדולה לדבר רק בעברית, ואותו גילוי דעת שהתפרסם נגד ההחלטה פותח כך: הקרוטוריום של הטכניקום בברלין החליט שכל המדעים הכלליים בטכניקום בחיפה לא ילמדו בעברית כי הם בלשון זרה. עכשיו שימו לב למה הם כותבים: ההחלטה הזו היא התנקשות בנפש האומה העברית, ואנו חושבים אותה לאסון לאומי, לא פחות. ומסיימים: השפה העברית קדושה לנו, ואנו נלחם בעדה כאשר נלחמו אבותינו בכל זמן בעד קודשי האומה. על החתום ועד הלשון א' בן יהודה, כמובן אליעזר בן יהודה, סניף יפו, הוועד לחיזוק החינוך העברי בארץ ישראל, סניף יפו, מאיר דיזנגוף, לימים ראש העיר תל אביב, סניף חיפה, שמואל פבזנר, אחד מבוני שכונת הדר, ודוקטור אליהו אורבך שדיברנו עליו ברחוב ירושלים. אז זה אנשים שבעצם מרכזים את המאבק נגד השפה הגרמנית בטכניון. עכשיו המקום הזה, האזור הזה, השטח של הטכניון, לא שימש רק ללימודים, הוא שימש גם בעצם כמקום הגנה של היישוב היהודי כאן על הכרמל. כי צריך לדעת שלא רחוק מתחתנו נמצאת העיר התחתית הערבית, היו כאן חדירות של תושבים ערבים לתוך שכונת הדר, ולכן מקיפים את כל הגן של הטכניון והטכניון בחומה, שאם יש איזושהי צרה אפשר להיכנס ולהסתגר בתוך החומה. פותחים פה פתח שדרכו עברנו, פתח לרחוב ירושלים, במקום הפתח שהיה לכיוון רחוב הרצל מתחת, כי שם היה אזור מסוכן, לא רצו שיהיה אפשרות לעבור
גם לרחוב ירושלים, וזה יותר בטוח. כאן בתוך הטכניון עצמו היו אימונים של ההגנה, של אנשי ההגנה שהתאמנו במרתפים ומטווחים בתוך המוסד של הטכניון. סיפרו לי גם שהיו מעברים סודיים בין הטכניון לבין בית חולים, שעוד מעט נראה אותו, שנמצא כאן לידינו, שדרכו אם מישהו נפצע ולא רוצים שהבריטים יראו, אז גם אפשר להעביר אותו מיד דרך הטכניון לבית החולים לקבל טיפול. זה ממש מרכז ההגנה היהודית בחיפה. ולימים, ב-1948 באפריל, שחטיבת כרמלי יוצאת לכבוש את העיר התחתית הערבית, הם יוצאים מפה, גדוד 22 של חטיבת כרמלי יוצא מרחבת הטכניון לחיבוש העיר התחתית. שם זה המטה של ההגנה. אבל מי שהרכיב את חטיבת כרמלי היו סטודנטים מהטכניון. הם יוצאים מכאן כדי... כן, כדי... שטחי כינוס קוראים. בדיוק, זה השטח כינוס. ברוול. אלכסנדר ברוולד, כן. קצת ברוולד כמובן. אז זהו, אז עד 1965 זה משמש כטכניון. מ-1965 עד 1984 אמרנו תהיה כאן פקולטה אחת של הארכיטקטורה. ב-1986 נפתח כאן מוזיאון הטכנודה, שב-2006 מחליטים לקרוא לו מוזיאון המדעטק. וזה הסיפור של הטכניון, זה בעצם הסיפור של מוסד שהקים עיר. סביב הטכניון נבנתה שכונת הדר, סביב הטכניון הופכת לה שכונה מרכזית, וסביב הטכניון הופכת לה שכונה מרכזית של היישוב היהודי בחיפה. שאלות? ההסתדרות מתי הוא מה? ההסתדרות זה שנגיע לבית מועצת פועלי חיפה. מה זה? גם בטכניון פה, בשנת 21. נכון, אבל נדבר על זה כשנהיה ליד בית מועצת פועלי חיפה. כן. איינשטיין, סיפרתי, נכון, שאיינשטיין מבקר כאן, הביקור היחיד שלו בארץ ישראל, הוא ואשתו נותנים כאן שני דקלים בטכניון. הדקל של איינשטיין זה הדקל הקרוב אלינו, הדקל של אשתו זה הדקל הרחוק יותר, שני הדקלים האהבים. הוושינגטוניות האלה? מה זה? כן, שני אלה. יש להם נטו. יש קשר לגימנסיה הרצליה וקרדת דיפלית? אני לא יודע אם אלכסנדר ברוולד קיים את גימנסיה הרצליה, אני יכול להיות. יכול להיות, אני לא יודע. בואו נעבור עכשיו רגע לבאר, נתרגז רגע לידה. סליחה? ב-1986. כן, הוא גם בעברית, ברור, אבל גם ביקר פה. כן. לא, הוא ביקר ב-23, הוא ביקר כאן. כן, נכון. אבל לא התחילו לבנות, לא התחילו ללמוד, זה רק מחכה. לעמוד מסביב לבאר, יש מקום... אם תסתכל טוב, עוד תתך מסביב. זה אותי, פעם סופר תכונות, יכול להיות שאני צודק? מיליהו אורבך, כן. כן, אז מישהו כאן מכיר את השם, מישהו שכחתי, כן, הוציא. זה? זה הבן שלו, משהו כזה. כן, בדיוק. אגב, בית ספר בוסמת ש... מעלינו, כן. מה? מעלינו פה. אוקיי, אז מי שמצליח לראות, תסתכלו למטה לתוך, זה בעצם משהו שזה בעיר יחסית עמוקה. שמעתי שהיא סיפקה מים לרחבי שכונת הדר עד אמצע ה-30, ועד עכשיו לא היה אפשר לראות אותה, היא הייתה חסומה. רק לפני חודשיים, משהו כזה, לפני פסח, בעצם סיימו לשפץ את הגן של הטכניון, עד עכשיו הכל כאן היה כאן בבנייה וסגור, הגענו בזמן מאוד מאוד טוב. במסגרת השיפוצים של הגן גם פתחו מחדש שאפשר לראות את הבאר של הטכניון, שעד עכשיו הייתה חסומה. סיפור מעניין על הבאר הזאת, אמרנו שמרכז ההגנה העברית היה כאן בטכניון, וכן היו המון המון סליק קטנה. עד כדי כך שסופר שהגנן של הטכניון לא הסכים שאף אחד ישקה את הגן חוץ ממנו, כי הוא ידע איפה הרובים, ולכן רק הוא היה מותר לו להשקות. זה כך גם הסיפור של הבאר שבתוכה היה הסליק. הבאר היא מרובעת? אני לא יודע אם במקום היא מרובעת, עכשיו זה ככה שיפצו אותה, לא יודע אם במקום היא מרובעת. זהו, זו באר גם מאוד חשובה, סיפקה מים במשך הרבה מאוד שנים לשכונת הדר. הטכניון נמצא כיום בנווה שאנן, קריית הטכניון בנווה שאנן למעלה. הסיבה הפשוטה, לא היה כאן מקום. לא היה כאן מקום ולכן עברו לקמפוס מאוד מאוד גדול. תשמע, האמת אני לא יודע, כי אני קראתי 100 מטר, אבל זה לא הגיוני. מה? מה? זה לא
100 מטר, אבל... 100 מטר מורכב. אולי... כן, יכול להיות, אני לא יודע מה העומק של הזה. איך הגיעו לפה המים? מצאו, זה מי תאום. חפו בערב שמצאו מי תאום. זה מי תאום, כן כן. הטכניון התחיל לעבור ב-953, התחיל לעבור, אבל זה יקח לו 25 שנה עד שהכל עבר. טוב, אז אנחנו ממשיכים. נוצר רגע פה, שאני אתכבץ עליי. אני רוצה לסדרו לך. כן, יכול לך. כן. תעלפת. אני רוצה לבדוק אם השם שלו מופיע. כן, אפשר. אני אדבר לך במעלה. אני אספר לך. לא, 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 סתם צוחקים. צוחקים, צוחקים. איזה בית חולים זה? הדסה, לימים רוטשילד. עזרה, עזרה. איך חזרה? לפני שנה. אה, באמת? הדריון מעל המדלת. אה, באמת? אה, אז אני אגיד את זה. לא יודעת אם הכל, אבל... כן. אוקיי, אני רוצה שתשימו לב לבית שעומד ממש מולכם בצד השני של הרחוב. בית עם איזשהו כזה צריח מצד ימין. זה, דיברנו בהתחלה על יהודים שהגיעו לכאן ובנו לבד ארמונות בשממה, הקים כל אחד לעצמו. זה אחד הבתים האלה של אדם בשם יהודה אים, מה שנקרא ארמונות בשממה, הכל מסביב היה ריק, רק הבית הזה ניצב כאן לבדו, בלי ריאלי שנמצא מצד שמאל שם, כיתות היסודי של הריאלי, מצד ימין שלכם, זה כיתות החטיבה והתיכון. אז הוא מקים את הבית שלו כאן, הוא תורם אותו ליישוב היהודי, אותו אני קרא בית החולים הדת. על אדמות של פיק, של חברת פיקה, הופך להיות בית החולים על שמעברון רוטשילד שהדת יכולות לו. קייקה, המרכז תרמה אגף חדש של בית החולים ולכן ונדיבות לב על השם שלה, ולכן היום קוראים למרכז, המרכז הרפואי בני ציון. דיברנו על שכונת הטכניקום, על אותם בתים שהתקבצו ליד הטכניקום לפני שכונת הדר, זה הריכוז של שכונת הטכניקום. רחוב שמריהו לוין זה הרחוב הזה, רחוב אחד העם זה הרחוב שיוצא משמריהו לוין שמאלה, זה בעצם הרחוב שריכזו בתים ראשונים שיוקמו אחרי מלחמת העולם הראשונה, ליד המקום שבו ייבנה לימים הטכניון. שכונת הטכניקום מתחילה כאן. מה הסיפור שלו? מה זה? זה החוצה? הצריח סגנון בנייה. שוב, לא מבין בזה? סגנון של בנייה. זה הפך אחר. אחר כך זה הפך לבית ספר יהודי. נכון, סליחה? כי כל בחורה הייתה צריכה להיות פקידה של עוד עורך דין. בעיקר אם ידע לכתוב בקצרנות. מי יודע מה זה קצרנות? אז נכון, זה הפך לבית ספר יהודי לאחר שבית החולים עבר. כיום זה בית ספר ערבי, ספר חיוור או חיוור, משהו כזה. כן. הקו של העירוב עובר פה. כן, זה בית ספר ערבי, זה בית ספר ערבי. כתוב בבית ספר חיוור, חיוור, כן. מה הם עושים פה? זה מי שגר פה. זה עירוב... אנחנו נדבר על זה אחר כך. אוקיי, זהו חברים, ממשיכים לרדת למטה.
יש כאן הרבה עירובים של קהילות חרדיות שיסתדרו לעצמם עירובים. כן, זה אחד מהם. זה שייך לזה, זה ברור שייך לזה. מה זה? יש פה חוץ עירוב. נדע כזה. היית האחות? כן. עברה לראות שלא הספיק. מה זה? אה, הבנתי. חבר'ה, של יוצא צהל, לא? כן. לא, חבר'ה זה עובדת תחבורה לפני. חברת תחבורה של אגד לפני אגד, אוקיי. מעביר. תקנה. מי שתקנה אותי קודם, אמרתי שהיום אף פקולטה לא נמצאת בטכניון הישן, אז מסתבר שחלק מהפקולטה לארכיטקטורה כן כבר חזרה לחדרים מסוימים בטכניון, בממד הטק. אתה עובדת בגימנסיה ביאליק? מה זה? אתה עובדת בגימנסיה ביאליק? לא תכננתי לדבר עליה, לא, לא, לא. איפה זה היה בדיוק אבל? פה, ברחוב... חוב הרצל? יונה. ביונה, כן. ברחוב הזה, בית השני. רואים אותו. וואלה. יכול לראות אותו מפה. לא צריך להיכנס לגבי. זה הריאלי, זה הריאלי. זה המצב הריאלי. הסנאמר. מי שקרוב אליי, אז באמת מצד ימין, מעבר לגדר, אפשר לראות את הבניינים הישנים של בית הספר הריאלי. פעילים? בית הספר היה לי פעיל היום, כן. במתקן הזה? במבנים הישנים, כן. יש שלומיה חביאליק לא פעילה. יש יכול בבית בירם באחוזה, ובכרמל. במרכז הכרמל. כן. כן, כן, עומדים פה. לא יודע, לא בטוח. זה היה הקניון של העיר חיפה. זה המשביר. כן. זה היה קניון, כן. גם לא היה...